שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בניהול ציונים ובאפשרות לחשוף את הציון בכל פעילות מתאריך מסוים. אני מקליק על ציונים ואז מתוך מצב התצוגה הרגיל בוחר בהפעלת עריכה. שימו לב, אלן הפעילויות השונות בקורס המסוים, כל עמודה היא פעילות. אני מתייחס לשורה הראשונה, שבה יש את הסמלים האלה, זה סוג של עיפרון קטנטן. עדכון מאפייני ציון. לכל פעילות יש את המאפייני ציון שלה, איך הציון מתנהג, ואני בוחר למשל בפעילות הזו, ונכנס למאפיינים שלה. ארוך ציון חיצוני. כאן אנחנו יכולים לראות הגדרות מפורטות של התנהגות הציון בגיליון הציונים. שימו לב שלפעמים האפשרויות שאתם רואים הן מאוד מצומצמות. אני בוחר בהצגת הגדרות נוספות. מתווספות לי פה כל מיני הגדרות, ולענייננו המסוים אני יכול להסתיר את הציון. במידה ויצרתי מטלה, הסטודנטים התחילו להגיש, ואני מעוניין כמרצה להתחיל ולבדוק את ההגשות שלהם, דבר שיכול לקחת תקופת זמן של מספר ימים. מומלץ להסתיר את הציון של כולם, למרות שחלק מהעבודות מתחילות לקבל ציון, אף אחד מהסטודנטים לא יראה את הציון, ואני יכול, כאשר אני מסיים לתת ציון לכל העבודות, פשוט לשחרר את האפשרות שהסתירה את הציונים, ואז כל הסטודנטים יחדיו יוכלו לראות את כל הציונים, כל אחד כמובן את הציון שלו. יש אפשרות נוספת להסתיר את זה עד תאריך מסוים, אני משחרר פה את האפשרות למנוע, ואז קובע תאריך שבו הציונים יהיו זמינים לסטודנטים. אני מחזיר את זה למצב הראשוני, מצב ברירת המחדל, שהציונים מיד זמינים ברגע שאני בודק כל מטלה ומטלה, ולבסוף שמירת שינויים. כיבוי עריכה, חזרנו למצב רגיל, ו... חזרה לעמוד הראשי של הקורס. בברכה ובהצלחה.